תענית? יש איזה שאלה. מה השאלה? כן. לא, עכשיו משהו שאמרתי לאנה. היום נגיד היה לי יום כזה שלא יכולתי לעשות שום דבר. שום דבר לא יכולת לעשות? לא עשיתי, אבל כאילו... עשית הרבה דברים, את רואה? מה עכשיו עשיתי? מה אני אגיד? כן, אבל הרגשתי כאילו... אוקיי, ש... אז בדרך כלל אני עושה הרבה יותר נגיד. את אף פעם לא עושה הרבה יותר, את תמיד עושה משהו 24 שעות. כן. מה כן? חוסר יכולת כזאת ל... אבל עשית דברים אחרים. תראי, מה לדוגמה עשית היום? התבטלת נגיד? כן, נגיד התבטלת. יפה. והרגשת שאין לך כוח לעשות דברים. עכשיו, אני אגיד לך משהו, ביום שיש לך הרבה מרץ, את לא יכולה להתבטל. היום התגלתה היכולת שלך להתבטל. יש יום שבו את מסוגלת להתבטל, ויש יום שבו את מסוגלת, שניהם צריך יכולת. ואין למה שהוא עם מרץ, הוא לא יכול לנוח. כן, אז היום יש לך יום שאני יכול לנוח, יום נוח. בסדר, לא היה לי בעיה עם זה. וסיפרתי את זה לאנה. כן. ואז אמרתי לה, אז לא היה לי בעיה, אז לא יכולתי לעשות דברים. וככה התבטלתי. נו. ואז היא אמרה, צריך להוציא את זה מהשורש. אז אני לא יודעת, אני כאילו מצחיקה. מה להוציא מהשורש? כאילו, להסתכל על מה שקרה ואולי כאילו התחקתי משהו? למה שלא פשוט תשאלי אותה למה התכוונה? שאלה מעניינת. כמה חשיבה מעניין. כן, אני אגיד לך מה צריך להוציא מהשורש. צריך להוציא מהשורש את תפיסת הנפרדות שלך. את בחוויה שלך סיפרת חוויה של נפרדות. אמרת, יש לי יום כזה ויש לי יום אחר. את חווה את זה כשני הפכים. אבל קיבלתי את שניים, אז מה? לא ראיתי את זה בצורה רעה, אבל כאילו היה הבדל. אבל למה? אז ראיתי נפרדות. יפה. אז השאלה היא, האם באמת זה שונה? אולי זה בכלל לא שונה. אולי בכלל אין שאלה, כי לך הייתה שאלה והייתה תשובה. הייתה לך מחשבה שאומרת, רגע, למה אני לא עושה את זה? טוב, לא משנה. הייתה לך שאלה, הייתה לך גם תשובה. אבל אני צריכה להגיע למצב שלא תהיה שאלה. שאפילו מלכתחיל לא תהיה שאלה. אוקיי. אנו? אני לא מבין את זה. איך זה שאני הגוף? זה אותו נושא. לא, אני סיימנו.